שלום לכולם, השם שלי הוא אלכס, היום אנחנו במספר 165 בברול סטארס. היום אני הולך לקנות את הסקין החדש של קולטה מכני, סקיל מאוד מגניב ומטורף, גם די יקר, הוא ל-300 יהלומים, 299 ליתר דיוק. נראה לי אני היוטיובר הראשון בארץ שהולך לקנות אותו, או בין הראשונים, אני לא בטוח, בכל מקרה הולך להיות מטורף, ואני הולך לעלות את קולט לרמה בעצם 25, להשיג איתו 750 גביעים, שזה גם לא הולך להיות קל בכלל. וכמו שאתם רואים, אני נמצא עם הבגדים שהייתי איתם באירוע של הברול סיטי. מי שהגיע לאירוע היה באמת מטורף, תודה רבה למי שהגיע, הצטלם איתי, נהנה באירוע, וקיבלתי גם מלא פרסים. פתחנו סטארדרופ אגדי, אני הולך לעלות את כל הסרטונים מהאירוע בשורט שלי, אז אם אתם רוצים לצפות במה היה בתוך האירוע, מה קיבלתי מהסטארדרופ האגדי, איזה דברים ילדים הביאו לי במתנה, תיכנסו לשורט שלי, היום זה הולך לעלות כל הסרטונים. וזהו, לפני שמתחילים, אני מאוד אשמח אם תוכלו להירשם לערוץ, לתת לייק לסרטון ולהפעיל את הפעמון כדי שלא תפספסו אף סרטון שלי. בואו נתחיל. אוקיי חברים, היום אנחנו במספר 165 בברול סטארס. היום אני באמת אחרי האירוע, היה פשוט אירוע מטורף, שתי אירועים יותר נכון, פגשתי מלא מעריצים, עשינו סלפי, עשינו מלא משחקים, חילקנו גם פרסים, היה באמת ממש מטורף, וגם קיבלתי דברים שאתם הכנתם לי, זה היה מאוד מגניב, וגם פתחנו ביחד כוכב אגדי, אתם רואים, אין לי יותר את הכוכב האגדי הזה, אז אם אתם רוצים לדעת מה קיבלתי מהכוכב האגדי ואיזה דברים שווים ילדים נתנו לי במתנה, אני הולך לעלות היום סרטוני שורטס על כל האירוע שהיה, אז תיכנסו לשורט שלי ואתם תוכלו לראות בדיוק מה קיבלתי בכוכב האגדי, איזה דברים הסקתי, ואפילו פתחתי כוכב אגדי לאחד הילדים שם והסקתי לו ברולר חדש. בקיצור, סרטוני שורטס הולכים להיות מטורפים, והיום אני הולך להיות בין אולי היוטיובר הראשון בארץ, בין הראשונים בארץ שהולך לקנות את הסקין החדש של קולטה מכני. הוא יצא היום, אתמול, היום, נראה לי הוא יצא היום, אני לא יודע. בכל מקרה, סקין מאוד יקר, 299 יהלומים, אבל כמו שאתם רואים, יש לי 427, זה אם אנחנו הולכים לקנות את הסקין הזה, וגם להעלות את קולט ל-750 גביעים. אני יודע שזה לא הולך להיות קל, אבל היום אנחנו הולכים לעשות את זה. אוקיי, חברים, אנחנו הולכים לקנות את הסקין הזה, מקבלים מזה 9 סיכות, סמל, שחקן וספרי. באמת שאין לי מושג איך הסקין נראה, הוא נראה די מגניב מבחינה ויזואלית, אקדחים די מיוחדים כאלה. אין לי מושג איך הוא נראה מבחינת אנימציה והכל, אבל אשכרה קנינו אותו. בוא'נה, הגוף שלו מסתובב 360, וואו. אוקיי, יש לנו כבר די הרבה סקינים של מכניק, של סקינים של רובוטים כאלה. בואו נשים את הסקין החדש של קולט. בעצם סקין אגדי, וואו, תקשיבו, הוא נראה מטורף, הוא נראה מטורף, וגם יש פה עוד משהו שעדיין לא קניתי לקולט, ויש לי עכשיו מספיק מטבעות, או לעשות יותר נזק, או לעלות חיים, או לרוץ יותר מהר בשיחים. את האמת שאין לי מושג מה אני רוצה לקנות, נראה לי או 15% יותר נזק, או יותר חיים, יש מצב שאני נראה לי אבחר את החיים, לא יודע, בואו נבחר את החיים. נבחר את החיים כדי שיעלה לנו החיים קצת יותר מהר, זה יכול להיות שימושי. אין לי מושג אם זה מה שהכי טוב או לא, אבל תקשיבו, הסקין הזה נראה די מגניב. הסקין הזה נראה מגניב, בואו נראה אותו בפעולה. איזה משחקים יש היום, סולו, זוג, נוקאוט, תופסים יהלומים, יש לי משימות במדורג. היי תקשיבו, המדורג זה אחד הקשים, בואו נבטל את המדורג, כי עכשיו שאני באגדי, המשחקים ממש קשים. לגרום 100,000 נקודות עם מנדי, זה גם לא קל בכלל. בקיצור, אין לנו משימות עם קולט, אני אנסה לעשות משימות כדי להשיג סטאר דרופים. אז בואו נעשה משחק ראשון ותופסים יהלומים. בואו נעשה תופסים יהלומים עם קולט, ננסה לראות איך הסקין. אולי הייתי צריך להיכנס לסולו, כי נראה לי אני אהיה מרוכז בסקין ואני לא אשחק טוב, אבל לא נורא, יש עוד אנשים שהם איתי בקבוצה, אני מניח שהם יסתדרו. בואו נראה איך הסקין נראה בפעולה. וואו, אוקיי. Watch out, here I come. בואו נראה איך הוא נראה. וואו, תקשיבו, אשכרה יורה פצצות כאלה. שהוא יורה פצצות די מגניבות. ואני לא יודע, אוקיי, רוזה שם הולכת להרוג אותי, אני עדיין לא יודע איך האולטי שלו נראה ואיך, אוקיי, הוא מדבר הרבה את האמת, הכל טוב לדבר. אוקיי, יש פה את צ'אק, זה יהיה די קשה.
אוקיי, בוא נראה את האולטי שלו בפעולה. וואו, איזה חצים מגניבים, תקשיבו. מה זה הדבר הזה? יש פה אשכרה חצים מטורפים. האמת שהסקין הזה מאוד מגניב. הסקין הזה מאוד מגניב. אין פה את צ'אק. זה צ'אק זה בקבוצה שלי. אני בטוח שהוא נגדי. אני בטוח שצ'אק נגדי. איי. עוד פעם רוזה הרגה אותי, תקשיבו, אני מנסה ליהנות מהסקין, אבל הסקין הזה נראה לי די מגיב. רונה פיליפר צ'ארג'ר על רוזה שם, רוזה בורחת ממני. לא יודע איפה היא בורחת, אין לנו הרבה חיים, כאילו אין לי הרבה זה. צריך רוזה מורידה מלא, תקשיבו. טוב, אני לא משחק טוב כי אני עסוק בלהסתכל על הסקין, אז אני באמת מנסה להבין את איך הסקין נראה. שהוא נראה מאוד מגניב. את שהסקין נראה מאוד מגניב. פייפר שם אשכרה הורקת אותי עוד פעם. תקשיבו, יכול להיות שהם הולכים לנצח אותנו. נראה שאני לא מרוכז, אבל את האמת שהסקין הזה מאוד מגניב. נראה לי שזה יותר יפה מהליון קריש. מוסף שזה יותר יפה מהליון קריש. בוא ננסה להרוג שם את זה וגם את רוזה. לרוזה יש 9. אוקיי, בוא ננסה גם להרוג. חסר לי מילימטר כדי להרוג את רוזה. באשכרה מילימטר אחד. אחד בודד. וואו, טוב, נראה לי שצ'אק כבר ויתר על המשחק הזה. נראה לי שאנחנו קצת פה בבעיה, והפסדנו את המשחק הראשון שלנו עם קולט, אבל אני אגיד לכם את האמת, אני פשוט הייתי עסוק בלהסתכל על הסקין ולא להתרכז ולנצח. איך אגב לא אמרתי לכם, אבל יש עוד בעצם צבעים לסקין הזה. יש סקין סגול וסקין צהוב. האמת שלבור אני קניתי את הצהוב כי אהבתי את הצהוב. אני לא יודע אם אני יותר אוהב את הצהוב. נראה לי הסגול דווקא נראה לי יותר מגניב מהאדום. אני לא יודע. בכל מקרה, תכתבו לי אם אתם רוצים לראות אותי משחק עם סקין אחר בצבע אחר. בואו נעשה עוד פעם. תופסים יהלומים. הפעם אני מגיע עם קבוצה מוכנה מראש. פעם אני משחק כמו שצריך. אני יודע איך הסקין נראה. אנחנו יודעים שהסקין מטורף ואני לא צריך להמשיך להסתכל עליו, אני יכול להסתכל על המשחק ולהתרכז בלנצח. באמת שמקודם לא התרכזתי בכלל בלנצח. לזה רציתי להיכנס לסודות האמת. במשחק הזה זה די בעייתי. עכשיו אנחנו הולכים להתרכז ולנצח פה את המשחקים. איך אגב בעדכון הבא, אמבר, המלכה, הסקין הזה של מלכת הקרח הולך להיות סקין אגדי, הולך לעלות 299 יהלומים. אז מי שיש לו את אמבר ולא קנה את הסקין הזה, יעדיף לכם לקנות את זה או ב-5000 בלינגים או ב-150 יהלומים, כי הסקין הזה הולך להיות הרבה יותר יקר, וגם הולכים לקבל איתו סיכה ו... מה אני עושה? הולכים לקבל איתו סיכה וגם סמל שחקה נראה לי, אני לא בטוח, אבל יש מצב. את האמת שאמרתי שאני אשחק יותר טוב, ובינתיים אני אגיד לכם את האמת, אני לא משחק יותר טוב. אני מנסה לשחק יותר טוב, אבל לא כזה מצליח לי. בינתיים לא כזה מצליח לי. פוקו, בוא תקשיבו, יש מצב שהולך לצאת לפוקו היפר צ'ארג'ר. ביום שבת הולך להיות ברולטוק מאוד מעניין. הולכים לצאת מלא היפר צ'ארג'רים מעניינים. אני לא יודע איזה בדיוק, אף אחד את האמת לא יודע, אבל אני די בטוח שזה הולך להיות מטורף. יש לי 36 חיים, אני אחכה שנייה שיתמלא לי החיים. יש לנו מספיק יהלומים. בואו נלך אחורה לפני שהם יבואו וינסו לעשות לנו מהלך. ינסו לעשות לנו מהלך נגדי. מהלך נגדי, אין לי חיים. פוקו פה הולך למות וגם אמבר. יופי, כולם פה מתים. עכשיו בואו נראה מה יצא לי היום מהסטארדרופים. אתמול יצא לי מדהים בכוכב, נראה לי אחד לפני האחרון או משהו. לא יודע בדיוק איזה כוכב יצא, אבל תקשיבו, זה די מגניב שהגוף שלו מסתובב 360. איך הגוף שלו אשכרה מצליח להסתובב 360? זה די מטורף. כמה כאלה אנחנו צריכים לנצח ותופסים יהלומים? אנחנו צריכים עוד שתי קרבות, או בכלל לנצח 8 קרבות. ואין לי כוח לחרוש רק בתופסים יהלומים כל הזמן. בואו נעשה שוד. בואו נעשה קרב שוד. בואו נראה שנייה את המפה הזאת. זה מפה, אוקיי, זה מפה שבעצם... אין לה ליינים, אין לה... כולם פשוט הולכים ביחד במצב סיבובי כזה. אבל אם אני שובר את המפה שם, אם אנחנו שוברים את המפה אנחנו יכולים לעשות קיצור דרך. זה די מעניין. טוב, בואו נראה אם אנחנו נוכל להמשיך לנצח. היום אנחנו הולכים להגיע ל-750 גביעים עם קולט. בינתיים כל ברולר אני רוצה מינימום להגיע איתו 750 גביעים. אני לא מנסה עכשיו להגיע ל-1000, כי יש לי הרבה ברולרים שהם
בפחות, פחות מ-500 אפילו, אז אני לא רוצה להתאמץ סתם קשה ולעלות ל-1000, שאני יכול לעלות גביעים בצורה די כלילה עם ברולרים אחרים. יש להם את ספראוט וצ'אקט, האמת שיש להם פה קבוצה לא רעה בכלל. איך הוא הצליח פה לעבור את המעבר הזה, אני לא יודע, הוא הצליח להרוג אותי, אבל בצד אחד אם הוא הצליח לפתוח לי את המעבר, אז אנחנו גם יכולים לעבור מפה. אתם רואים, אנחנו יכולים לעבור מפה בצד, איפה שיש עכשיו שבר. בואו ננסה להמשיך להרוג פה את הכספת שלהם. נראה כמה נזק אנחנו יכולים לעשות. היה, אוקיי, אוקיי. היה לי שם קצת, חסר לי. או, קולט הרג אותי. מה זה הסקין הזה שיש לקולט שם? זה קולט השודד? זה קולט שונה. לא יודע אם זה קולט שונה או לא. אין לי הרבה חיים. גם צ'אק פה בעייתי. גם צ'אק וגם קולט בעייתי. גם צ'אק וגם קולט. למה אני לא פוגע בהם? היי, איזה שטויות אני עושה פה. בינתיים הכספת שלהם עדיין הולכת למות, אבל אין לנו הרבה חיים. איפה צ'אק מתחבא פה? בינתיים הכספת שלהם שם מתה, ונראה לי אנחנו בכל מקרה הולכים לנצח. למרות שלא עשיתי יותר מדי במשחק הזה, אבל לא נורא, אנחנו באנו לפה כדי לעלות גביעים, ו... זה מה שאנחנו עושים, אנחנו בינתיים ב-511 גביעים. בואו נעשה עכשיו משחק של נוקאוט. בואו נעשה משחק אחד בכל מוד נוקאוט. סתם כי בא לי להיזכר איך משחקים עם קולט, למרות ששחקתי איתו לפני כמה ימים, אבל עדיין, היום אני עדיין לא מספיק חם איתו. וכמה שאנחנו נעלה יותר גביעים, ככה יהיה לנו יותר קשה לשחק. אם אנחנו נשחק נגד אנשים ב-700 גביעים, יהיה לי יותר קשה, או מ-600 גביעים. בקיצור, צריך קצת להתחמם בכל המפות. אני לא יודע מה אנחנו נעשה כדי להגיע איתו ל-700. או נוקאוט או כדור ברולר. הקרב כספת שם הוא די... המפה שם די מעצבנת. אגיד לכם את האמת, אני מעדיף את המפה של השלושה ליינים. יותר כיף ללכת אחד על אחד נגד מישהו. אוקיי, יש להם את קרו, ספראוט ובו. אני חושב שספראוט זה ברולר שיכולתי לקנות, משום מה לא קניתי, והוא נראה לי ברולר מאוד חזק. נראה לי ברולר מאוד חזק, מוריד לי 1960, וואו. שקרה 1960 מכל פצצה, אבל קנינו עכשיו את הציוד שמעלה לי הרבה חיים. אני מניח שאנחנו נוכל לעלות חיים די מהר. אוקיי, בוא נגע, המגן שהוא שם ממש מגניב. כאילו החומה שהוא שם ממש מגניבה. לא ציפיתי שיהיה חומה, שזה יהיה כזה מגניב. בואו ננסה להרוג גם את קרו. אוקיי, ניצחנו, הרגנו את קרו. בואו ננסה לנצח גם בסבב השני. האמת שהסקין הזה די מגניב. הסקין הזה מגניב ביותר. הוא גם מדבר דברים מגניבים, קרו. שאנחנו, אני לא כזה אומר לכם מה הוא אומר, אבל הוא אומר דברים די מגניבים. זה פה להרוג, אוי אוי אוי, אוקיי, בו הצליח שם להרוג אותי איכשהו. לספראוט יש היפר צ'ארג'ר? זה מעניין. לספראוט יש היפר צ'ארג'ר. בכל מקרה ניצחנו את המשחק, למרות שבו הצליח פה להרוג אותנו איכשהו. עדיין, תקשיבו, האנימציה הזאת מטורפת. זה סקין גם שמישהו עשה, נכון? זה סקין בקונספט של מישהו, לא? זה מישהו... לא יודע, זה לא נראה לי סקין אמיתי של סופרסל, זה סקין שמישהו יצר או משהו כזה. או בגרסה סינית. לא יודע, קראתי משהו, אני לא זוכר מה קראתי או איפה. בואו נעשה עכשיו חיסול. בואו נעשה חיסול, נראה לי בחיסול במפה הזאת. דווקא מפה די פתוחה, זה די טוב לעשות פה חיסול. רואים, זה נראה לי מפה די מגניבה. מפה שאפשר להשיג בה, אולי נעשה חיסול, יודעים מה? להשיג 10 קילים. במפה כזאת פתוחה עם קולט, זה לא אמור להיות קשה, זה נראה לי די קליל. לעומת זאת כדור ברולר גם, אני לא יודע מה אנחנו נשחק, אני אגיד לכם את האמת. לפי דעתי חיסול זה אחד המפות הכי קלות פה בדבר הזה. גם להם יש קולט עכשיו, ויש להם גם את ג'י, יש להם את בי, גם לנו יש את בי, לנו יש את סופיה. טוב, בואו ננסה להשיג 10 קילים לפני שיהרגו אותנו. איפה קולט אצלם? אני לא יודע, קולט אצלם פה FK או שהוא לא FK, מה קורה איתו? אוקיי, אני מת. עכשיו נשאר לי 433 חיים. זה די מעט. ואיכשהו שם הוא הצליח להרוג אותנו. אין לנו הרבה חיים. לא מאמין לכם. לא מאמין לכם שהג'יני הזה הרג את שתינו.
מה הלך שם? מה הלך שם? טוב, נראה לי בי שם מת, אוקיי, בי מת. אבל עדיין יש להם שם, צריך להחזיר את הניקוד לידיים שלנו. ואת אנחנו נהיה, איי איי איי, פספסתי שם, אוי אוי אוי. בנה, שהוא מושך אותי אליו, אז אני לא יכול להתקיף, נכון? אני יכול להתקיף רק ברגע שאני כביכול מגיע עד אליו. ואז זה יכול להיות או בעייתי או לא בעייתי, ואיכשהו פספסנו את כל הזה שלנו שם, אבל עדיין ניסחנו להרוג אותו. עוד שפספסתי את האולטי. האמת שאני אוהב את זה שהחיים שלי מתמלאים ממש מהר. אני אוהב את זה שהחיים שלי מתמלאים מהר, אני לא אוהב את זה שג'ינק כל פעם מושך אותי, כאילו אני... בובה על חוט, כאילו אני איזה חבל או משהו כזה. איכשהו מצליח למשוך אותנו בלי בעיה. בלי בעיה, איך הוא לא מת? איך בי לא מת שמה? אני לא יודע. ואיפה קולט מתחבא? אני לא יודע איפה מתחבאים שם. איפה מתחבאים? איי איי איי, אוקיי, עוד פעם פספסתי שם את הנקניק הזה. כל הזמן פספס אותם. למה אנחנו מפספסים אותם? למה אנחנו מפספסים אותם כל הזמן? אולי הם אשכרה מובילים עלינו? חייב לשחק בצורה בטוחה, אחרת אנחנו יכולים להפסיד את זה. ואני עכשיו מחכה שנייה שיעלה לי החיים, אז אנחנו נבוא פה לעשות איזה מהלך כזה ומהלך כזה. ועוד פעם פספסנו את בי, יופי, אבל הצלחנו שם להרוג אותו. אוקיי, חזרנו להוביל. רק צריך להמשיך בזה. אין לו חיים, לבי שם אין חיים, בי בכלל, יופי. אין לו חיים אז הוא מת. ובואו ננסה להשיג את שתי ה... לא, אני הולך למות, אני מת. בואו נערים של קולט. מטורף, נשאר להם שלושה קילים, לנו נשאר עוד קיל אחד. אוי אוי אוי, חשבתי שאני אצליח להרוג אותו שם, אבל לא נורא. בכל מקרה, הצלחנו לנצח. אנחנו לא משחקים נגד אנשים יותר מדי טובים, ואני גם לא משחק כזה טוב, אני אגיד לכם את האמת. בואו נראה מה אנחנו מקבלים מהסטאר דרופ עכשיו. האמת שבאירוע פתחתי מלא סטאר דרופים למלא ילדים, והוצאתי שתי ברולרים. דרך אגב, מישהו באירוע פתח כוכב מדהים או אגדי, אני לא זוכר, והוא קיבל את צ'ארלי. אשכרה קיבל את צ'ארלי. ברולרית מטורפת. בוא נראה איך קולט בכדור ברולר, ואז אנחנו נחליט. אני יכול לפתוח עוד סטארדרופ, אז בינתיים בוא נפתח עוד סטארדרופ פה מה... זה... טוב, היום אין לי מזל בכלל, אני מקבל רק נדירים או סופרר. אין לנו מזל, אולי בהמשך יהיה לנו קצת יותר מזל. עכשיו, יש לי פה מלא משימות, אני כבר לא עומד בקצב, אתמול היה לי זמן לשחק. בואו נעשה, להמשיך לנצח. באמת שאין לי בכלל משימות, אני סתם עושה משחק אחד בכל מפה. לא יכול לעשות בזוג. נראה לי הכי טוב הוא או בנוקאוט, או בכדור ברולר, או בחיסון. זה המפות שנראה לי הכי טוב לשחק בהם. בוא נראה אם בכדור ברולר עכשיו יהיה לנו קל, אז אנחנו נוכל להמשיך אולי להגיע לאיזה 600 גביעים רק בכדור ברולר. בוא נראה, אנחנו נגד ג'קי מורטיס ו8 ביט. אנחנו... עד שאנחנו נהיה בסדר. עד שאנחנו נהיה בסדר. צריך פה לא לעשות פדיחות. ג'קי שם בא... לא, לא הצלחנו להרוג את ג'קי. לא נורא. לא נורא, עדיין, נראה לי שהם הולכים לשים שם גול, כן. הפיכה 1-0, יש מצב שאנחנו נמשיך לשחק כדור ברולר, כי כדור ברולר זה יחסית קליל. כדור ברולר זה יחסית קליל, אלא אם כן ג'קי פה תמשיך להרוג אותי. לא נורא. לא נורא, יש לו את הסקין של מורטיס המכני, אני התלבטתי אם אני רוצה לקנות את הסקין הזה, ובסוף לא קניתי. כי אני, את האמת אני לא משחק עם מורטיס בכלל. אבל אין לנו... לא... 8 ביט גם מוריד הרבה, הוא כמו קולט כזה, הוא מוריד מלא יריות במכה, הוא נראה לי אפילו יש לי יותר התקפה מקולט, מבחינת הכדורים שהוא יורה. יש מצב שהוא גם מוריד מלא, אני לא יודע בדיוק, רוצה להרוג אותו, פספסתי את כל היריות שלי ונראה לי הולך להרוג אותי. איי איי איי. בכל מקרה שמנו גול, זאת אומרת שניצחנו, בוא נראה כמה ווינים אני צריך כדי לקבל את הכוכב האחרון להיום. עוד 1, 2, 3 משחקים. 3 משחקים. אז בואו נמשיך לעשות כדור ברולר, נעשה עוד איזה משחק בכדור ברולר, ואז ננסה עוד משחק אחד, ואז נעשה שתי משחקים של תופסים יהלומים רק כדי לסיים את המשימה, למרות שזה לא באמת יעזור לי. אנחנו עדיין לא נצליח לפתוח מזה סטארדרופ. אוי, אנחנו משחקים נגד נאני.
בטורניר הייתה, היה מישהו ששיחק עם נני ממש טוב. הוא כמעט זכה בגמר שמה שלה. עשינו מקצים באירוע והוא הגיע אשכרה לגמר, והוא כמעט זכה בגמר עם נני, שכולם בחרו אדגר. אני אגיד לכם את האמת, כמעט כל מי ששיחק ב... כל מי ששיחק באליפות, בעצם באתגרים שעשינו, בחר את אדגר. אני לא יודע למה, אדגר ברולר מאוד חזק, אבל היה מפות גם שלא מתאימים לאדגר, היה מפות של... מפות שהיה כל פתוח, כל פתוח, אין שיחים, אין איפה להתחבא, אז תיקחו לפחות ברולרים של ריינג'ים. לא צריך לקחת רק אדגר בגלל שהוא כל כך חזק, יש מפות שאדגר לא תמיד טוב בהם, אתם מבינים? יש מפות שאדגר לא יכול תמיד לנצח בהם ולהיות הכי טוב. בכל מקרה הצלחנו לנצח עוד פעם. בואו נעשה עוד שתי משחקים מהירים ואחרי זה אנחנו נראה לי נעצור את הסרטון, נגיע לאיזה כמה גביעים ואז נחזור. יש פה ווטים לסקינים חדשים שהולכים לצאת, גם של אמבר וגם למיסטר פי. דרך אגב, מישהו הביא לי בובה כזאת קטנה של מיסטר פי, גם אני אראה לכם בשורטס את כל הדברים שהביאו לי, שהביאו לי מלא דברים מגניבים. אני לא אעשה לכם ספוילר למה שהביאו לי, כי נראה את זה בסרטון. גם יכול להיות שסינים עשיתי, זה אירוע שהם עשו, זה אירוע שהם הפיקו, הם פשוט הזמינו אותנו. אני לא באמת הייתי שותף בתכנון האירוע ובהקמה וכל הדברים, אז יכול להיות שבגלל שהם, מה אני עושה? בגלל שהם מאוד... בגלל שהם מאוד התרשמו לטובה ונהנו מההופעות שלנו, יש מצב שאנחנו הולכים לעשות עוד אירועים בעתיד בערים אחרות. לא בנתניה, כי יש סינימה סיטי בהרבה ערים בארץ, אני לא יודע איפה, יש בהרצליה, יש בראשון, יש בהרבה מקומות בארץ. בקיצור, לא חסר מקומות. זה יכול להיות שיהיה עוד אירועים בסגנון הזה בעתיד. אולי אירועים קצת שונים, קצת נשנה את הקונספט, נעשה אולי יותר... משחקי צופים, אולי יותר... אוי אוי אוי, צ'רלי שם שמה אותי בתוך העציץ שלה. אני לא אוהב להיות בתוך פרחים, לא יכול לזוז בהם או לנשום. בכל מקרה, אז יכול להיות יהיה אירועים נוספים בעתיד, אז אם מישהו ממש רצה להגיע ולא יכל, אז תדעו שיכול להיות שיהיה לכם עוד הזדמנות. אז אל תהיו עצובים, מה שנקרא, אל תהיו עצובים. אוקיי, הרגנו את קורדליוס, בוא נמשיך גם. שאני לא יודע למה אני לא... למה לא הרסתי שם את הקופסאות? אני רציתי לראות את הכדור. רציתי לבעוט את הכדור, ואז להשתמש ב... בעצם להשתמש ב... באולטי שלי כדי לפוצץ שם את החומה, וזה פשוט לא צלח. אז בסוף לא, לא... התוכנית לא יצאה לפועל, מה שנקרא. התוכנית לא יצאה לפועל. אולי עכשיו מורטיס בו אשכרה הרג את כולנו. וואלה, איך הוא אשכרה מצליח פה להרוג את כולנו, אני לא יודע. לא יודע, אבל תאמין שהוא לא רע, מורטיס. מורטיס לא רע. אוי אוי אוי, אשכרה שם לנו גול? וואו, אוקיי, אוקיי. חייבים להתאמץ, כי יש פה מצב שיש פה מורטיס, לא פרייר. יש פה מורטיס, לא פרייר בכלל. שהוא יכול לעשות פה איזה מהלך או שתיים. רק צריך פה להמשיך להרוג אותו, אחרת אנחנו באמת יכולים פה... לא אומר להפסיד לגמרי, אבל הוא יכול לעשות לנו פה בעיות. הוא יכול לעשות לנו פה בעיות, ויש מצב שאנחנו אשכרה הפסדנו את המשחק הזה. תקשיבו, אשכרה הפסדנו את המשחק. לא, אוקיי, הוא עשה פה הגנה. סופר פוטטו עשה פה הגנה מטורפת. זה היה די... וואלה, כל פעם שאני הורג מישהו זה שם לו חץ כזה על הפנים. די מצחיק אותי החץ הזה. לא, החץ הזה ממש מטורף. בואו נעשה פה להרוג את... אוקיי, פשוט ללכת עם הכדור לתוך השער, לא לוקחים סיכונים במצבים האלה. מורטיס היה ארמומי קצת, יכל לעשות פה איזה מהלך מתוחכם כזה, לבוא אלינו מהצד, מאחורה. לא יודע מה הוא יכל לעשות, הוא יכל לעשות איזה משהו. טוב, בואו נמשיך לשחק, נעשה עוד משחק אחד ואז אנחנו נקבל סטאר דרופ. בתקווה שיצא לנו סטאר דרופ יותר טוב מנדיר או נדיר במיוחד. בא לי עוד פעם לפתוח אגדי, אני אגיד לכם את האמת, לפתוח אגדי זה ממש כיף. ועדיין יש לי ברולר עם אגדים שאני יכול להשיג מכוכב אגדי,
למרות שהייתה לי הזדמנות לקנות את מג לפני כמה ימים ולא עשיתי את זה, אז אני מקווה שלפחות יצא לי לפחות יצא לי משהו טוב מכוכב אגדי. ואנחנו הולכים גם לפתוח כוכב אגדי ב30,000 גביעים, זאת אומרת שברגע שיהיה לנו 30,000 גביעים אנחנו נוכל לפתוח כוכב אגדי. אוקיי, הוא הלך עם הכדור לתוך השער אבל זה לא עזר לו כל כך, איי איי איי. טוב, הכלב הרג אותי, אני לא זוכר איך קוראים לכלב, אבל אני פשוט אקרא לו כלב כי נראה כמו כלב. ונשאר לנו, טוב, לא שמנו בעצם גול, שמנו אפילו גול אחד בינתיים. באמת שריקו, הסקין הזה של ריקו די מגניב, הסקין הזה של ריקו די מגניב, אני חייב לציין. טוב, לפי שמנו עוד גול, בואו נשים עוד גול אחד מהר ונפתח את הסטאר דרופ ונראה מה יצא לנו. תכתבו לי אם אתם אוהבים את הסקין החדש של קולט, אם אתם חושבים שהוא הסקין הכי יפה של קולט, אם אתם חושבים שהוא סקין סביר, אני לא יודע, לפי דעתי הוא לא רע בכלל, כאילו, מה, איך הוא הרג אותי בכלל? לא ראיתי בכלל שהוא ירה עליי. לא ראיתי שהוא ירה עליי, יש מצב שקיבלתי אסטרואיד לפנים או משהו, אני לא יודע, זה בא אליי, בהפתעה מלמעלה או משהו. בכל מקרה הצלחנו לנצח, בואו נראה מה יצא לנו מהסטאר דרופ הזה. ו... עדיין נדיר, עדיין המשחק לא רוצה לעזור לי להשיג משהו שהוא לא נדיר. בכל מקרה אנחנו ממשיכים לשחק קצת, לעלות בגביעים ונחזור. כרגע הגענו ל-700 גביעים, בואו נעשה פוש ל-750. האמת שהיה כמה משחקים לא קלים בכלל, בכללי אני עייף, אני ער מאיזה 6 בבוקר ועכשיו כבר 1 בלילה. ואחריה בעצם אירועים שהיו בברול סיטי, הלכתי עוד לעבוד בחדר בריחה איזה 4 שעות, אז בכללי אני מת מעייפות ואני גמור, אבל אני בכל מקרה עושה את הסרטון בשבילכם. אז בקיצור, אם אני משחק גרוע זה כי אני מאוד עייף, זה לא כי אני מתרץ, אבל אני פשוט עייף, ונקווה שאנחנו נוכל להגיע ל-750 די בקלות. גם מחר אני קם בבוקר, יש לדילן שחיית תינוקות. תשיבו, זה אחד הכיפים, אנחנו אשכרה, כאילו, אני שוחה עם דילן בתוך בריכה, מלמד אותו לשחות, הוא לא באמת יודע לשחות, אבל הוא נהנה מתוך המים, הוא זז שם וזה, שוחה, הוא עוד מעט יצליח, עוד מעט נראה לי אני מלמד אותו לצלול, בינתיים הוא לא יודע לצלול. בכללי גם לא יודע לשחות כל כך, אבל לאט לאט הוא נהנה מהמים, נהנה מהחיים. בואו נראה אם אנחנו, אוקיי, אוקיי, יש להם קבוצה די חזקה, יש להם את סרג', יש להם קבוצה של רולרים עם הרבה חיים, גם באז, גם סרג' וגם מורטיס. נקווה שנוכל לנצח אותם, כי לא בא לי לרדת מה-700 גביעים אחרי שעבדתי קשה כל כך כדי להגיע אליהם. נראה לי שאנחנו נוכל פה, פירקתי את החומה ו... אוקיי, יאללה, נראה לי שאנחנו נצליח לשים פה גול. שמנו גול אחד, נשאר לנו עוד גול אחד. יש לי רצף, יש לנו רצף ניצחונות די טוב עכשיו, אז אני מקווה לא להרוס אותו. אבל יש מצב שעכשיו בגלל שדיברתי אז אנחנו הולכים להרוס אותו. אני לא מאמין שלא הרגתי שם את הנקניק הזה. בואנה, תקשיבו, אני לא מצליח להרוג את סרג', לא מצליח להרוג אותו, היה שם קצר בתקשורת עם סרג'. פחות לנסה להרוג את באז, או שבאז גם הרג אותי, לא מאמין לכם. לא מאמין לכם, עדיין לא הספקתי לשים את הסיכות החדשות של קולט. תקשיבו, יש להם קבוצה לא פייר. בואו נביא להם את הכדור. יש 30 שניות לנסות לשים שער שני. נראה לי שאנחנו, אוקיי, יש מצב שצריך ללכת לעשות הגנה. אנחנו צריכים לעשות פה הגנה, אחרת אנחנו יכולים להפסיד את המשחק הזה, או לפחות ללכת להערכה. ואני לא אוהב ללכת להערכה, כי הערכה זה תמיד מלחיץ, וגם כל המפה פתוחה ולפעמים אפשר להפסיד על שטויות. הערכה אפשר להפסיד על שטויות. קיצור, אני לא אוהב הערכות, אבל יש מצב שזה הולך להערכה. ואוקיי, הצלחנו להגן על זה, חבר'ה, הצלחנו, לא, וואו, היה קרוב, זה היה קרוב. אבל הצלחנו איכשהו לנצח, יפה יפה. אז נשאר לנו עוד איזה 4 משחקים, אולי קצת יותר, אני לא יודע, נראה לי 4 משחקים כדי להגיע ל-750 ולהעלות את קולט לדרגה 25. אתמול העליתי את אדגר לרמה 25, אז לאט לאט אנחנו מתחילים לאסוף הרבה ברולרים רמה 25.
עדיין אין לי רמה 30, רמה 30 זה באמת ממש מטורף להשיג. בוא נתקשיבו, כל משחק שאנחנו משחקים זה נגד מורטיס. שמע לכם שאני לא זוכר מתי שיחקנו פה במשחק בלי מורטיס, הכל זה מורטיס, מורטיס, מורטיס. מורטיס באמת טוב בכדור ברולר, אבל תנו לי קצת מנוחה ממנו. לא מפסיק להרוג אותי הנקניק הזה, מורטיס הזה. אנחנו עוד שנייה הולכים למות פה, ואז אנחנו נהיה פה בבעיה. רוצה לעשות פה, איך הוא נשאר בחיים, עם 200 בחיים? לא יודע איך זה קרה. אבל באז עשה שם עבודה טובה מבחינת ההגנה. בואו נראה אם אנחנו נוכל לעבור מההגנה להתקפה, מה שנקרא. ברלי לא כזה טוב פה בכדור ברולר. אלא אם כן, לא יודע, יש להם אסטרטגיה מיוחדת. עד שהוא מוריד די הרבה ברלי. מוריד 1500 אם אני דורך על העיגול הזה, אז יש מצב שהוא כן טוב ברלי. טוב, אנחנו חייבים ללכת לשים גול מהר בהול. אבל ריקו גם, אחד הקשים. ריקו, יש לו את הסקין של... סקין שאנחנו יכולים, שאני מחלק בחינם, אבל אני לא יודע איך קוראים לסקין, אני לא זוכר את השם שלו, אני עייף מדי כדי להיזכר. ריקו, משהו, בכל מקרה בואו נלך לראות אם אנחנו נוכל לשים פה גול, או ש... מורטיס ימשיך להתעלל בי בשיחים שם, אני נשבע לכם, אני לא רואה אותו, פשוט מגיע והורג אותי. אני מעצבן מורטיס הזה, אשכרה גם את בז, וברח. טוב, אנחנו צריכים לראות איך אנחנו מצליחים לפרוץ את ההגנה שלהם שם. יש להם הגנה די טובה. יש להם הגנה די טובה. אוקיי, בואו נזרוק את הכדור אליהם. לא מאמין לכם, איך המתתי? בכל מקרה מלודי שם שם גול, נכון? יפה. יופי, נשאר לנו עוד גול אחד. או לשמור, או לשמור על הכדור במשך 19 שניות, אחד מהשתיים. או לשמור על הכדור, או... נראה לי שזה הולך להיות די קשה. נראה לי שאנחנו פשוט נצטרך... לא מאמין לכם. לא, אוקיי, זה הולך להיות הערכה, חבר'ה. הולכת להיות פה הערכה. והערכה נראה לי די קשה. שאנחנו לא נעשה פה פדיחות. שלא נעשה פה פדיחות, ואנחנו נוכל לנצח את זה. הצלחנו לנצח בהערכה, זו הייתה, האמת, הערכה די קלה ולא כל כך מותחת. אבל עדיין אנחנו ממשיכים לעבר ה-750 גביעים. וואו, אני יודע שעוד כמה ימים אמור לצאת את הסקין הזה של ליאון המכני. אין לי מושג איך הוא נראה, האם הוא הולך להיות יפה, לא יפה. לא יודע אם לקנות אותו או לא לקנות אותו. ולהעלות את ליאון ל-750 גביעים. אני צריך שתעזרו לי להחליט האם הסקין של ליאון באמת שווה. אמרו לי שהוא יותר יפה מהסקין של קולט. אני לא באמת יודע, 2 ועוד 2 שווה 3 והוא קורא לי ליצן, הוא לא יודע מתמטיקה, חבר'ה. אמבר לא יודעת מתמטיקה והיא קוראת לנו ליצנים. טוב, לא נורא, סרג' פה די בעייתי. בוא נהם, כל משחק עם מורטיס, אשכרה, עושים לנו פה בית ספר. לא יודע איך הצליחו פה להרוג אותנו די בקלות, אז ירדנו קצת נקודות וגם איבדתי את ה... איבדנו את כל הרצף ניצחונות שהיה לנו, עכשיו אנחנו צריכים לתת יותר פוש ולא יודע כמה משחקים אני צריך כדי להגיע ל-750, אבל עכשיו זה נהיה קצת יותר קשה. עוד פעם מורטיס, תקשיבו, נשבע לכם שאין משחק שאנחנו לא משחקים נגד מורטיס. זה אותו מורטיס שהיה הרגע או שאני מדמיין? לא בטוח שזה אותו מורטיס, אבל תקשיבו, זה לא... לא הגיוני שכל משחק אשכרה אנחנו משחקים נגד מורטיס מציק. זה לא מורטיס, תגידו מורטיס נחמד, זה מורטיס מציק. טוב, זה היה עכשיו גול די קליל. בואו ננסה לעשות שגם הגול השני יהיה קליל. ננסה לבוא מהצד, כי מורטיס שם... לא מאמין לכם, תקשיבו. לא מצליח להרוג אותו, פשוט מתחמק מהיריות שלי ואז הורג אותי. גם אם אני הולך אחורה... הוא יכול לעשות עליי דש ולהרוג אותי שם. כל משחק שאנחנו משחקים זה עם מורטיס, זה לא הגיוני. לא הגיוני בעליל. טוב, בואו נשים פה... צריך לשים גול מהר. נראה לי שהם... אוי אוי אוי.
אוי אוי אוי, דין מייק שם עשה לנו פה הוריד לי אשכרה 6,000, אבל באז, אוקיי, באז הרג את שתיהם ונראה לי שהוא הולך לשים גרות. והצלחנו לנצח הפעם, בואו נראה כמה נקודות זה מביא לי, כמה גבים זה מביא לי, רק 8. רק 8 גבים, תאמת שמקודם עליתי איתו במיומנות לברונד 3, אנחנו עוד שנייה איתו בסילבר. ואנחנו עוד פעם נגד מורטיס, זהב. יש להם פה ברולרים חזקים ביותר. גם מורטיס וגם פנג וגם פורדליוס. ברולרים ממש חזקים ו... אוקיי, פחות שמנו גול. אחד, כמו שחשבתי שזה יהיה משחק קצת יותר קשה, אבל נראה לי שאנחנו נעמוד בזה. ננסה להרוג שם את... אוקיי, הוא לא מת, לא נשאר לו חיים, אבל בא שם גול. אוקיי, זה היה משחק די קליל. משחקים כלילים זה משחקים שאני אוהב, וכמה אנחנו כרגע? 735, חבר'ה. 735, אנחנו מתקרבים לעבר ה-750. ואחרי ה-750 אני אפסיק לשחק, אני אעשה מחר את המשימות, בסוף התחרטתי, אני כבר מת ללכת לישון, היה לי היום יום ארוך בטירוף, אני עוד מעט ער 24 שעות, לא יודע איך אני יכול להיות ער כל כך הרבה זמן, אבל זה מה שקורה. אנחנו עוד פעם נגד מורטיס זהב, שתי משחקים מורטיס זהב אחד אחרי השני. אני לא יודע אם זה אותו מורטיס זהב או לא מקודם. יש מצב שזה אותו מורטיס זהב ששיחקנו איתו שנייה לפני. אני באמת לא יודע. אבל יש להם פה את בוש שהוא חזק בטירוף. גם מלודי. בקיצור, יש להם פה קבוצה לא פריירת בכלל, אבל הצלחנו לשים גול ולהשוות אחד אחד בינתיים. צריך להמשיך בעבודה הטובה ולהמשיך לעשות גולים. תקשיבו, אני לא יודע איך אני לא מצליח לפגוע בהם, מלודי שם הולכת למות. יופי יופי. צריך להרוג את בו ולטס גו. לטס גו! אוקיי, עוד משחק אחד חבר'ה, עוד משחק אחד ואנחנו אשכרה מצליחים לעלות ל-750 גביעים. עם קולט, האם במשחק הזה זה הולך לקרות? אני מאמין שכן, אלא אם כן יהיה לנו עוד מורטיס בקבוצה, איזה כיף. טוב, מורטיס אל פרימו וריקו הולך להיות לא קל בכלל. ריקו די קשוח וגם הוא כל הזמן. אוקיי, אוקיי, פעם ראשונה נראה לי ש... לא הצליח להרוג אותי, אין לו חיים, חבר'ה, מה אני עושה? אני יודע שאין לו חיים. אני פשוט... לא יודע מה אני מנסה לעשות, אני אגיד לכם את האמת. לא יודע מה אני מנסה לעשות, לשבור פה את הזה. את האמת שהלחמנו על הריקו, יכולנו להרוג אותו. לא יודע למה לא הרגנו אותו מקודם. אין לי מושג למה באמת לא הרגנו אותו. צריכים לשים כמה שיותר גרולים, אחרת אנחנו נהיה פה בבעיה ו... אל פרימו, אוקיי, יאללה, בא, שם גול יופי. ולטס גו, עוד גול אחד חבר'ה, ואנחנו מגיעים ל-750 גביעים. רק גול אחד אחרון. גול אחד אחרון, וזה הולך לקרות. אין מצב שאנחנו מפסידים את זה. לטס גו. לטס גו! הגענו ל-750 גביעים. קצת יותר, אבל סוף סוף הצלחנו לעשות את זה, חברים. זה היה קשה, זה לא היה קל בכלל. איזה יופי, דרגה 25 עם קולט, הגענו גם ל-27,000 גביעים. וואו, 27,000 גביעים. די מטורף, תודה לסופר פוטייטו ולהוט סופ מרק חם ולתפוח אדמה שעזרו לי פה בפוש הזה. זהו חברים, תכתבו לי מה אתם אומרים על הסקין של קולט, ואם אתם רוצים שאני אקנה את הסקין של ליאון גם, תכתבו לי בתגובות. אוהב את כולם, תראה בסרטון הבא.